כן, שמחה שהצלחתי להתחיל איתכן. אוי אוי אוי, רק נקווה שזה לא יקרה שוב דבר כזה. אז אני רואה אתכם היום, יום ראשון, אני רואה אתכם ביום שלישי עם מודקה. אבל אני לא במוסקי, אני לא יודעת איך נכנסים, אז לא, תשלחי לנו. אני יודעת, לא צריכה להיות במודקה, את יכולה או תשלחי להתקשר. קיצור. שאני תמיד אני שולחת לכם את הקישור, כי גם אני לא אוקיי. במוד, כי אני גם כן שולחת קישור, שנותנים לי קישור. וביום רביעי גם כן אני נפגשת אתכם, בארבע אצלכם, אבל טעיתי, כתבתי שביום חמישי אני אראה אתכם בשש, שכחתי שביום חמישי אני טסה לבוסטון. אז אני אהיה אז בדיוק באוויר, או שאני רק אצא מהבית, אני אפילו לא יודעת באיזה שעה אנחנו יוצאים. אז ביום חמישי בטח אני לא אצליח לפגוש אתכם. אבל אם כן, נניח את מגיעה לשם, כן, אל תשכחו שאנחנו 7 שעות אחריכם, זאת אומרת שאני עושה את זה בשבע בערב, אצלכם זה יוצא 12 פה בשיקגו, ואולי בזהו, בבוסטון זה יהיה כבר באחת. מה? אני לא שומעת אתכם. בטיבה, בקנדה, בן שמספר שכבר העבירו לשעון קיץ. בארץ הבהירו, אבל לא לא, באמריקה. בקנדה, בקנדה. אבל קנדה זה לא ארצות עוד הברית. לא? אני שואלת אם אצלכם לא, עוד זה לא. בעוד שבוע, אני חושבת, בעוד כמה ימים. אז עוד אני חושבת שבוע. שביום חמישי עדיין יש 7 שעות הבדל, ואחרי זה יש 8 שעות הבדל בינינו. אז ככה שאני אצטרך לעשות את זה לקראת ערב כל הזמן. אוי, איזה יופי. אני יודעת, את אוהבת את זה. אבל גם כשאני עושה את זה בארבע, בארבע זה 8 בבוקר אצלי. זה לא כן. נורא מוקדם, אני קמה בין כה וכה. בשש בבוקר או אפילו לפני כן, אז ככה שזה יהיה בסדר. כן, טוב, מה אפשר לעשות? אבל כיף לראות אתכם, כמה מכם, לא את כולכם. גם דפנה, לנו תמיד כיף נשבת. לראות אותך. כן, אני שמחה לראות אותך. וטוב שצלצלת אליי, צלצלת אליי, אז הבנתי שמשהו לא בסדר, גם לא הבנתי, כי היה קרוב לשעה וראיתי שאף אחד לא נכנס. טוב אז... שיש לי את הטלפון משיקגו. לא, אבל עכשיו, יואל שלי, בעלי, הכניס לי את שני הטלפונים לטלפון אחד. אוקיי. שאני, אפילו אם את מצלצלת לטלפון השני, אני הכל שומעת פה. אז אוקיי. שמעתי אותך פעמיים, צלצלת פעמיים, נכון? צלצלתי לטלפון הישראלי ואמרתי, אוי, איזה, מה את עושה? שמעתי ואמרתי, את שניהם, טעיתי. ולא הצלחתי, ולא ענית לי, אני ניסיתי. לא משנה, לא משנה, העיקר סוף טוב. העיקר שהבנתי שמשהו לא בסדר. אוקיי, נכון. חבר'ה, בואו נפסיק לפטפט, כי אנשים, אני מקליטה את זה, אז אנשים אולי רואים אותנו. אז אני אשים אתכם על שקט, ואתם יודעים שתמיד אתם יכולות לפתוח, לדבר, לשאול שאלות. וכרגיל, אנשים ביקשו שאני אשים את עצמי בגדול, כי לא רואים אותי טוב. ונעשה את השיעור הרגיל שלנו. בסדר, חבר'ה? כן. יופי, ואני שמחה שאתם הולכים לפעמים לרועד קדם, כי הוא ידיד שלי, ואצל גדי לוין גולן, גם כן אני אצלו הרבה, ומירה רבינוביץ', אבל הם כולם עולים קצת כסף, אולי יום אחד גם אני אתחיל לקחת כסף. כשאנשים יודעים שלוקחים כסף, סימן שהם יותר טובים, נכון? לא יודעת אם זה נכון או לא נכון, בכל אופן, נראה. אז בינתיים הכל חינם. תהנו והכל טוב, ותגידו אם אתם רוצים דברים שונים. ולכן שלחתי לכם לאחרונה את the Dragon's Way, נתיב הדרקון, נכון? אני לא יודעת אם הספקתם להסתכל. כי זה ככה התחלתי ללמוד צ'יקונג פה באמריקה, את נתיב הדרקון. זה מאסטר לו הסיני שעשה את זה, זה 10 תרגילים נהדרים. אז אולי נעשה כמה, נראה. אז בכל אופן, תמיד אני מתחילה כאן במסאז' בידיים, ואני מסבירה למה, כי האצבעות שלנו הם סופי מרידיאנים של הצ'י בחמישה איברים חשובים בגוף שלנו. אז מה זה צ'י? כרגיל, צ'י זה אנרגיית החיים, כוח החיים שבא אלינו מהיקום. אז אנחנו תמיד עושים את התרגול הזה של לקבל צ'י מעם האדמה, ושאיפה. דרך האף ומאב השמיים ונשיפה דרך הפה ודרך האף, תמיד נשימה טובה זה תמיד דבר טוב לעשות. אצלי עכשיו 0 מעלות בחוץ ויהיה לנו חם היום, המעלות יעלו עד 2, כן, תארו לכם. אז זה טוב להיות בבית, יש לנו פה קצת חימום, כן. שאיפה ונשיפה.
יופי לנו. ואני יודעת שפורים מגיע, ואפילו כבר עשיתי כבר משהו פורים, אמרתי אולי אני אהיה, אני אעשה כאן פורים. ביום ראשון הבא אני אלבש איזה, איך אני נראית? ככה? יופי. הנה אני. כן, שלום, שלום, שלום. אני נורא בפורים. אז בשבוע הבא ביום ראשון, אם כי אני לא אהיה פה, אני אהיה בבוסטון עדיין, אני נוסעת לבוסטון ביום חמישי, אז אני מקווה שאני אוכל לתרגל שם, ושם אני אלבש איזה משהו. אני לא יודעת, אני אקח אולי את הכובע הזה, נכון כובע נחמד? אתחפש למשהו, כן. אני מקווה שגם אתם תבואו מחופשים, זה יהיה נהדר, נכון? כן, כן, כן. ובכן, הצ'י שלנו זורם לנו בגוף, וזה מה שמפעיל לנו את הגוף, ככה אנחנו יכולים לזוז, לפעול, אפילו המוח שלנו חושב, כי גם למוח מקבל צ'י, נכון? זה דבר נהדר, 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 נהדר. וכרגיל, אני מסבירה לכם איך שהצ'י עובר בתוך מרידיאנים, שזה כמו ורידים או עורקים של הדם, וכרגיל אני מספר לכם שהלב שלנו, המרידיאנים של הלב, עוברים מפה, כן, מהבית השחי, על הינג של הזרוע עד הזרת. גם בצד השני. כן, יופי לנו. והריאות שלנו, שהן פה, המרידיאנים מתחילים דווקא מכן הכתף, שזה פה, וגם עוברים על הינג של הזרוע עד האגודלים שלנו. במעטפת הלב, המרידיאנים שלנו מגיעים אל האמות שלנו. כן, גם פה עושים ממש טוב. והמעיים שלנו, המרידיאנים שלהם, עוברים דרך הלב ודרך הריאות, ומגיעים אל הקמיצה, זה המעי הדק, אל האצבע, שזה המעי הגס, וגם בצד השני. יופי לנו. עכשיו אתם מבינים? למה אני אוהבת לעשות מסאז' טוב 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 בידיים שלנו? כי אני עושה מסאז' טוב ללב, לריאות, למעיים, זה יופי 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 לנו. גם אפשר ככה. או כפיים, לעודד אותם, אוקיי? גם לעשות ככה בין האצבעות. יופי לנו, נכון כן? ככה, ככה. יופי יופי. תורך את הזרועות למעלה. טובה והרפיה. וכרגיל נעשה את השגרה שלנו. בואו נסובב כתפיים קודם, כתף אחר כתף, מי שיכול. קדימה ואחורה, איך שאתם רוצים. בכלל. אני צריכה לשתות קצת, עכשיו נשתים. שלחתי לכם רשימות שמה שעוזר לכם זה באמת שתיית מים, זה מאוד חשוב. תמיד הכינו לכם בקבוק מים ותשתו מדי פעם. במיוחד מי שמדברת הרבה כמוני, צריכה לשתות יותר. אז בזמן שאני נותנת לשכמות שלי להתנשק בסיבובי הכתפיים, אני מלטה. תפת לי את הברכיים שלי, כן. נדע, גם הברכיים יש לנו יינג ויאנג, כמו שפה יש לנו יינג ויאנג, ואמרתי לכם שהיינג זה הצ'י הנקבי, הנקבה, הנקבי או נקבי, איך שאומרים את זה, של האיברים הפנימיים. והיאנג, היאנג זה הצ'י הזכרי, או הצ'י המגן. בסיניקון זה ווי צ'י, מה מגן עלינו? השיער שלנו, האור שלנו, העצמות שלנו, מגנים על האיברים הפנימיים. טוב, נכניס עוד משהו. יופי לנו. ועכשיו, בואו נראה גם איפה הכבד שלנו שנמצא בצד ימין. אז המרידיאנים של הכבד עוברים פה בים של הברכיים. וכיס המרה, שזה ליד צד ימין שלנו, וליד הכבד, דווקא המרידיאנים שלהם עוברים ביאנג של הברכיים. והמרידיאנים שעוברים פה למטה באגב התחתון, ויש הרבה, הרבה, יש כמה איברים שהמרידיאנים שלהם עוברים כאן באגב התחתון, ולכן זה גורם לכם הרבה לכאבים באגב התחתון, זה דבר רגיל. סיפרתי לכם
אנחנו צריכים להזיז את הצ'י בכל הגוף. וכשכואב באיזשהו מקום, סימן שהצ'י תקוע, ולכן חובה, חובה, חובה להזיז אותו. כי עוד מישהו נכנס מאוחר. גם אני התחלתי מאוחר, מה אפשר לעשות? אז בואו נעשה משהו כדי שלא יכאב לנו בגב התחתון. מכירים כבר את זה? אני עושה את זה כל פעם מחדש. אז פה תעברו מתחת לברך, פה עוברים המרידיאנים של הגב התחתון, אז אנחנו עושים לנו מסאז' טוב, כאב לכם פחות או בכלל לא, לי כבר הפסיק לכאוב, זה פנטסטי, ותמיד כאב, ראיתם, תמיד זה כואב, נכון? שעומדים הרבה, שהולכים לאט, וגם פה זה מגיע עד הנה, עד הכסול, ואתם עושים את המסאז' עם האצבע והגדל, ננסה את זה גם בצד השני, מקווה שאתם לא משתעממים עם אותו, עם אותו תרגול שאני תמיד עושה. אבל היום אתם רואים אותי עם גרביים שמשונות, נכון? גם פה יש לי אפילו אצבעות בברכיים, נחמדה. אה, נכון. אז מישהי כאן, לא חושבת שהיום איתנו פנינה, אמרה לנו שגם תרגיל טוב לעשות זה להכניס את האצבעות בין הגאונות של הרגליים, ולעשות כזה תרגיל גם כן. זה טוב ביציבות שלנו. אוקיי, טוב, נחזור שוב פעם לישיבה, אנחנו תמיד מתחילים בישיבה, יש אנשים שקשה להם לעמוד, אז טוב תמיד להתחיל בישיבה, ואחר כך תכף נעמוד. אז בואו נמתח את הזרועות, זאת ואפשר גם ככה, תמיד מתיחה טובה, ככה, נפתח את הצוואר שלנו, אז יש לנו עכשיו כמה מתיחות די חדשות. קודם כל אני בהודיה. עכשיו אני תמיד מראה לכם שאני בהודיה. תמיד אני מראה לכם בסוף, אבל עכשיו אני מראה לכם בהתחלה שאני בהודיה. תודה, תודה, תודה. חשוב להיות בהודיה על כל מה שיש לנו, על כל העולם הנפלא, כל החברים שלנו. אז כשאתם באים הנה זה פנטסטי. ונזיז את הידיים הצידה, תמתחו את הראש לצד השני, וזה ממש מתיחה טובה לצורך שלנו, ולצד השני. ונעשה את זה עוד פעם אחת. וככה. וגם אפשר למתוח את הידיים למעלה, יד אחרי יד, השתיים ביחד, וגם למתוח אותם למטה, אל הרצפה. ואז נמתח יד אחד יותר, והראש שלנו יעבור יותר הצידה, תרגיש את המתיחה פה בצוואר. ולצד השני, מתיחה טובה בצוואר. עוד פעם אחת נעשה את זה, ולצד הזה. ובדרך כלל הייתי עושה את זה ככה, בעזרת היד, צד אחד, מי שיכול להגיע בכתף, זה יופי, צד שני, ועכשיו מסובבים את הראש, עכשיו חצי סיבוב קודם, בצורה של חיוך, נחמד. עוד סיבוב שלם, לאט לאט, סיבוב קטן, אם כואב, תפחית את הסיבוב ותעשו אותו גם מצד לאט. יופי לנו, עכשיו, שהראש שלנו זה בסדר, הצוואר שלנו פעיל, מתוח, הכל טוב, עכשיו נעשה את צוואר העגור, שזה תרגיל נהדר לגב העליון, גם טוב לצוואר שלנו, תעשו מסאז' טוב, לצוואר, לעורף תעשו מסאז' טוב. ולגב העליון תצבטו אותו, וגם תתפחו עליו, יופי. תשימו אצבע על הסתר, אחורה, למעלה, קדימה, למעלה. ממש מציירים עיגול קטן, והגב העליון שלנו מתכופף, פונת, מי שיכול, נמשיך לרדת למטה, עד הברכיים, לאט לאט. לי לא כואב בכלל הגב העליון. הייתי באמת שמחה לשמוע ממי שכן כאב לו פעם, ועכשיו כבר לא כואב לו בזכות התרגיל הזה, ספרו לי, תכתבו לי. אני תמיד שמחה לקרוא מכם בוואטסאפ. ועכשיו נלך לכיוון השני, נראה למטה ונעלה למעלה. תכתבו לי.
אני עדיין קצת בג'טלג מהנסיעה שלי. וכשאני בג'טלג אני לא ישנה כל כך הרבה, ואז אני מתעקשת יותר. כן. טוב, אז זה היה הצוואר העגור. וכיוון שאנשים לאחרונה ביקשו ממני שאני אסביר לכם שוב איך לישון יותר טוב, אז פה בשני צידי העורף יש לנו שני שקעים. אז או שתשימו את האגודלים שלכם ותסובבו, או שתי אצבעות כמו שאני אוהבת, ותסובבו 31 פעמים לכל כיוון. לא נעשה את זה עכשיו, אלא אם כן אתם רוצים להירדם פה. תעשו את זה לפני השינה, או כשאתם מתעוררים בלילה ולא יכולים להירדם מחדש, זה טוב. וגם פה עוד מקום אחד טוב לעשות את זה, מתחת ללסת, מתחת לאוזן, גם 31 פעמים לכל כיוון. מקווה שזה עוזר. וגם אומרים לעשות 10 פעמים ראש למעלה ולמטה. למעלה לאט לאט ולמטה. תעשו את זה 10 פעמים. ועוד תרגיל אחד טוב, זה לשים רגליים על הקיר, שאתם שוכבים על הגב, 10 דקות לפני השינה. זה טוב למדיטציה. כן, חושבים על היום שעבר לכם, מה הגשמתם, מה נותר לכם להגשים למחר. כל טוב. עכשיו ריקי, מכיוון שאת פה איתנו, את יודעת שבכבודך אני תמיד עושה את התרגיל הזה, יושבת קצת צידה, ויורדת עם גב ישר למטה. ואחר כך אני מפה קצת בגב, אני צריך לגב העליון, את הכתפיים, את החוש, ועכשיו אני עולה בחזרה למעלה, קוליה, אחרי קוליה. תרגיל טוב לגב, ונעשה אותו כמובן בעמידה תכף. עכשיו בואו נעשה גם את הברכיים שלנו. הברך, ואפשר גם בעזרת הידיים, חברו את זווית יותר לכיוון הקוף, הרגל השנייה, דבר. גם נעשה משהו דומה בעמידה, ואפשר לעשות את הסיבובים האלה. נעשה רק 3 סיבובים בכל כיוון, ואנחנו נעשה כמה שאתם רוצים. ותכף נעשה את התרגול של כפות הרגליים, אבל קודם בוא נרים את האגן מצד לצד, ותמשכו יד הצדה ולהחפות. לצד השני, מתיחת והחפות. ושלחתם את המרידיאנים של הלב ומרפא. מרידיאנים של הריאות ומרפא. מרידיאנים של כיס, של המעיים ומרפא. מרידיאנים של מעטפת הלב, נכניס את הבטן פנימה, תעשו את זה. גם טוב לגב התחתון. ועכשיו נעשה משהו בכפות הרגליים. שמים על הברך את כף הרגל ועוטפים את הרגל השנייה. ממש טוב. מקווה שאתם מרגישים את המתיחה כאן בירך. אפשר כמובן להרים למעלה את התינוק שלנו. אז בעונות עם ידך, עשו את המסוואז' הטוב הזה עם האגרוף של היד השנייה. נכון תחת למעלה, שניים. אומרים שעשו את זה 60 פעם עד 100 פעמים. אני מזכירה לכם שזה לא רק כף הרגל, זה כל הגוף שלנו. עוז הראש, דבר, הריאות, הבטן, שזה המעיים והכליות, כאן זה הישבן, פה זה עמוד השדרה שלנו, ופה זה הגן. מאוד מאוד לעשות מסע של הבוין הגדולה, וזה המוח שלנו. ממש צריכה לשפר את הזיכרון שלי. ואולי בזכות זה, בזכות הבוין הזה, בזכות הזה, הזיכרון שלי לא לגמרי עבד. תנסו גם על זה. ופה מסאז' כאן, בשתי הגאונות הגדולות, זה טוב נגד צרבת. ואפשר לעבור גם לצד השני, אם יש צרבת חזקה,
עדן, עדן, גם. עדיף לא יותר מדי חזק. יופי. ומוחאים ככה כפיים ועוברים לרגל השני. גיל. לפני שאני עושה את התרגיל השריר, אני רוצה להזכיר לכם שגם נגד צרבת אפשר לצבות את האגודל ואת האצבע. צביטות קלות, כן. כן. ואני כבר התנסיתי בזה, וזה ממש עזר. גם אתם זוכרים? נגד כאב ראש, אני גם התנסיתי בזה, היה לי כאב ראש. ממש עושים את זה פה, וזה ממש עוזר. זה המון אנשים יודעים. לאו דווקא מצ'יקונג, הרבה אנשים. ועכשיו, כרגיל, אני אעשה לכם את התרגיל הזה שהרבה אנשים לא יודעים, רוב האנשים לא יודעים, מתחת לכל ציפורים, לעשות מסע שקל רק עד המפרק הראשון של כל אצבע. וזה טוב נגד כאבי שיניים. ואומרים שאפשר לעשות את זה גם בכפות הרגליים. יום אחד יהיו רופאי שיניים ותצילו המון אנשים. יופי, ובכן, אנחנו סיימנו את הישיבה שלנו, ועכשיו נעמוד ונמשיך בעמידה. מי שיכול, לא חייבים. והרבה אפשר לעשות ישיבה. תשתו מים בינתיים גם כן. כשנכנסת. מקווה שיש לכם מספיק אור. פה יש את המרפסת שלי, אז זה אולי טיפונת. אני אביא גם את, או את האייפד שלי, לא פתחתי, שכחתי לפתוח אותו, חבל. תמיד זה טוב שיהיה לי גם אייפד פתוח. כי אתם זוכרים, פעם שעברה נעלם לי. אוי, שוב פעם. מישהו ניסתה להיכנס ואני פספסתי אותה. טוב, סליחה. מקווה שהאינטרנט לא ייעלם לנו כמו שהאינטרנט נעלם לנו בפעם שעברה, אני חושבת. אז ממש טוב שיש לפעמים גם את האייפד שלי פתוח. אתם רואים את הסלון שלי, תמונה של אבא שלי מאחור, ואני עומדת בפיסוק קטן ברוחב הכתפיים שלי. הישבן שלי, הברכיים שלי קצת כפופות, הישבן שלי כאילו יושב על כיסא גבוה שלישי, הכתפיים רפויות, הסנטר קצת פנימה, הראש לקודקוד, הלשון על אחרי חיים. ואנחנו מסובבים את האגן שלנו מצד לצד, ונותנים לזרועות שלנו גם כן, לטוס עם הגוף שלנו, כן. ותטפחו לכם על הדנטיין התחתון, שזה המחסן שלנו, המחסן של הצ'י הפיזי, שבזכותו אנחנו פעילים גופנית. תהנו מזה. אפשר גם להרים את העקב, ואז הסיבוב שלנו קצת יותר גדול, אם אתם אוהבים את זה. ועכשיו אני עולה גם לדנטיין האמצעי, ופה אנחנו נותנים אהבה לעולם, לחברים שלנו. וגם מקבלים אהבה כשלא מצפים לקבל. ליצן קטן נחמד, רוקד עם כל אחד. ליצן קטן שלי, אולי תרקוד איתי. אולי, אולי, אולי תרקוד איתי. לא בילן. ועכשיו באמת צריך להרים את העקבים, כי אני רוצה להגיע עד הכתפיים.
בכתפיים, יש לנו לחץ, יש לנו סטרס. חייבים להוריד את המתח הזה, כן. כי המתח יכול להביא לנו מחלות. אנחנו לא רוצים שזה יקרה לנו. ותמיד אני מזהירה, אם יש פה מישהי בהיריון, אל תעשי את הגיל הזה או תעשי אותו פונה, כי זה יכול להוריד גם את העובר, אוי ואבוי לנו. לא רוצים שזה יקרה לך. יופי לנו. ועכשיו תמיד אנחנו מנטרים אחרי כל השליחות האלה. כן, משאירים גם את העקבים על הרצפה ונותנים לאצבעות שלנו להתנער. גם לעלות קצת למעלה, אני רוצה שתרגישו איך שהצ'י זורם, לא רק הדם, הצ'י מזרים את הדם. אני אשתה שוב מים. וגם אתם תמשיכו ככה לרענן את האצבעות שלכם. יופי לנו. נחמד? כיף, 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 כיף. אוקיי, ותמיד אני נחה לי הרבה פעמים, בתרגיל לתרגיל, עוברת מרגל לרגל, עושה שמיניות עם הידיים המופות שלי. תרגיל נהדר, ככה ליהנות, לנשום טוב, לנוח קצת. יופי. ובעצם עכשיו אני עוברת גם את הידיים שלי, ואני גם ארים את הברך. ואת סובב את הברך שלי, כן? את השוק שלי מצד לצווית, ממש תרגיל טוב. כל המשקל של הגוף שלכם על רגל אחת. ולכן זה טוב נגד אוסטאופורוזיס, נגד בריחת סידן. נהדר, ממש חשוב לעשות את זה. יהיה לכם שיווי משקל נהדר, נכון? זה טוב לכל גיל, כולם צריכים שיהיה לנו שיווי משקל טוב, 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 בסדר, ולא ניפול, לא נשבור. זה מה שקרה לאימא שלי, שהיא נפלה, שברה, נפלת הירך, אבל היא בסדר עכשיו, בבית אבות ביפו. טוב, אני שוב נחה לי קצת. בואו נעשה את הוויו שאני נורא אוהבת, יד למעלה, יד למטה, קח את עצמי, נותנת לשכמות שלי להתנשק, כן, ואני מרימה את העקב שבצד של היד שלמעלה. פה אני שואפת, פה אני נושבת, מדברת לצד השני, טיפה ומתיחה ונשיפה. האגורים חולפים מעל הכפר, האגורים עוברים אל הנהר, האגורים עוזבים, עפים אל הדרום החם. מתי, מתי נהיה גם אנו שם? האגורים עפים, עוזבים אל הדרום החם. מתי, מתי נהיה גם אנו שם? נכון, שיר נהדר? יופי לנו. יופי, מה אמרתי שנעשה היום? חמשת האלמנטים, משהו לריאות, וגם, שלחת לכם גם את נתיב הדרקון, כן. אז אפשר טיפונת נעשה מנתיב הדרקון, מה שאני לא עושה הרבה ממנו, גם לא חזרתי לכל, שלחתי לכם את זה, אני עושה רק את ה... עד או שניים הראשונים אני עושה
שאני נורא אוהבת אותם. אתם רואים את ה... אולי אתם רואים את ה... את הבוין שלי, בקושי רואים את הבוין שלי. אני מסובבת, הבוין שלי רוקדת. כן, היא רוקדת. נכון, כן? והברך שמעליה גם רוקדת, והאגן שמעליה גם רוקד. אפשר גם לעשות כיוון השני. זה התרגיל הראשון ב-Dragon's Way, נתיב הדרקון. של מאסטר לו, שאצלו למדתי, שם אצלו למדתי את הצ'יקון פעם ראשונה. ועוברים לצד השני, ועושים את אותו ריקוד, ריקוד הבוהן, קוראים לריקוד הזה, לתרגיל הזה, זה התרגיל הראשון. כן, צד שני, תנו לה גם בדרך להסתובב וגם לאגן. וזה תרגיל טוב לזרימת הדם. טוב, התרגיל השני, זה גם תרגיל של שיווי משקל. מעלים את הברך למעלה, קדימה, זהו, ויורדים. לא מוכרחים לגעת, אם אתם רוצים אפשר לגעת טיפונת ברצפה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. כמה שאתם רוצים לעשות את זה. שלוש פעמים, 100 פעמים, לא משנה. אוי, אוי, אוי. להתחמם כבר כרגיל. עוברים לרגל השנייה. שוב פעם אני מרימה ברך. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. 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 תרגיל טוב. ושיבו נשתה. לא צריכה להשתעל. טוב, בסדר חבר'ה. אוי, התחממתי, חיממתם אותי. ועכשיו, מספר 3. אנחנו תמיד עומדים באותו מרחק, באותו איסור קטן, ברוחב הכתפיים או רוחב המותניים שלנו. ועכשיו אני מרמה את הברך, זאת אומרת, אני עומדת על הפעונות של האקס שלי. ואז אני מסתובבת צידה, וטיפונת מורידה, ככה טיפונת מורידה את האגן למטה, חוזרת חזרה. עם הרגל השנייה, אני שוב מרימה את הבוהן, מרימה את העקב ואת ה... בערך טיפונת, מסתובבת הצידה, ושוב פעם טיפונת מורידה את האגן, חוזרת חזרה. עושה את זה עם סיפוק על ארבע. תסלחו לי, אני אראה לכם מה אני עושה את זה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. מרימים את העקב, מסתובבים הצידה, טיפונת מורידים את האגן, עוברים חזרה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. אחד, שתיים, שלוש. ואחרון חביב, אחד, שתיים, שלוש, ארבע. זה התרגיל מספר 3. תרגיל מספר 4, עקב קדימה, ואז צועדים קדימה ונותנים אגרוף קדימה. והאגרוף הזה זה פשוט סיבוב טוב לזרוע שלנו, תרגיל טוב לזרוע שלנו. ואז חוזרים חזרה, מחזירים את הרגל. מהרגל השנייה שוב עושים את זה, שמים את העקב על הרצפה, זה מספר 1, ואז מורידים את הבעונות על הרצפה, ושולחים את הזרוע השנייה בסיבוב כזה. מסתובבים חזרה, וחוזרים חזרה. עושים תמיד מספור שווה. אז 1, 2, 3, 4, עקב קדימה. אגרוף קדימה.
אגרוף אחורה ורגל חזרה. אז אחד, שתיים, שלוש, ארבע, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, אחד, שתיים, שלוש, ארבע. יופי לנו, שוב פעם קצת נחל לי. ועכשיו זה היה מספר ארבע, מספר חמש, מתחילים אותו דבר. שמים עקב שרגל אחת קדימה, ואז היד השנייה פשוט טיפונת הולכת, טיפונת קדימה. ואז אני שוב דורכת על כל כף הרגל, מתקדמת קדימה, אז כמובן העקב האחורי גם כן מתרומם, ואז האגן שלי מסתובב הצידה, והזרוע שלי הולכת אחורה, ואני מסתכלת עליה, ואני הדרקון שמסתכל על הזנב שלי. זה תרגיל דומה, מה שעשינו פעם שעברה, מי שביקשה ממני שאני אעשה את הדרקון מסתכל על הזנב, אז זה תרגיל דומה. ואז חוזרים חזרה, חוזרים את הרגל. שוב פעם, אחד, ומרגיעה קצת קדימה, מסובבים עכשיו את האגן בצד השני, שתיים, מסתכלים על הזנב, שלוש, ארבע, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, אני נורא את התרגיל הזה, כי זה ממש מסובב לנו את האגן והרגשה נהדרת. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, אחד, שתיים, שלוש, ארבע. כשאתם מסתובבים, ממש הסתובבו הרבה, תרגישו את המתיחה פה, זה ממש נעים. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, אחד, שתיים, ארבע. יופי לנו. זה היה מספר חמש. מספר שש עכשיו, ממש פשוט, אנחנו ממש דופקים פה, עומדים על רגל אחת, זאת אומרת כל המשקל שלנו על הרגל הזאת, ועם הרגל השנייה אנחנו פשוט דופקים פה על הפנים של הרגל, כמו שקודם הראיתי לכם, שזה כאילו עמוד השדרה. ממש עושים ככה, כן, דופקים, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, אפשר להמשיך, 20 פעם, 30 פעם, לא משנה. טוב, שעכשיו עומדים על הרגל הזאת, כל המשקל שלנו פה, מתכופפים טיפול את הרגל הזאת, ועכשיו דופקים על עמוד השדרה, שבחלק של כף הרגל, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. אוקיי, נמשיך, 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 לא חשוב. אוי, אוי, אוי. כיוון שלא עברתי על כל הזהו, אני כבר לא זוכרת בדיוק. עשינו שש ראשונים, שבע, שמונה, תשע, עשר. אוי, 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 אני כבר לא זוכרת. היה אחד שאני נורא אוהבת. הדרקון צולל בתוך המים. זה דבר נהדר. כן, אוי, שכחתי אותו גם כי מזמן לא עשינו. דופים ויורדים למטה. מפנימה ו... ונוספים, כן. הדרקון צולל בתוך המים. אוקיי, ועוד תרגיל אחד של שברי משקל, אבל שדומה למספר שניים שעשינו, אבל הפעם הולכים אחורה ומתום קדימה, מרימים שוב את הברך, אחד, ואז במקום ללכת קדימה, אני הולכת כאילו אחורה, אפשר לגעת, לא חייבים, אפשר להשאיר באוויר, שלוש, ארבע, ושוב פעם, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, למעלה, אחורה, למעלה, למטה.
אחד, שתיים, שלוש, ארבע. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. הרגל הזאת, אני מקווה שתראו אותי קצת יותר טוב. אחד, שתיים, ארבע. אחד, שניים, שלוש, ארבע. אחת, שניים, שלוש, ארבע. אחת, שניים. במדיטציה שעושים שם מכניסים את הבעונות תוך כפות הידיים. את זה היינו צריכה. זה היינו צריכים לעשות כשצללנו פנימה. והסיבה היא, אתם זוכרים, הבעונות, זה הריאות שלנו, אתם זוכרים שזה קצות המרידן של הריאות, לכן מכניסים אותם בפנים, שלא ירטבו מהמים, ואז צוללים, כן. אבל עכשיו שעושים את המדיטציה, מוציאים את הגודלים החוצה, שמים אותם אחד מול השני, ממש מול הריאות, ואז ממש עומדים ועושים מדיטציה, של 30 שניות, 30 דקות, בעמידה כמה שאתם רוצים, וחושבים על כל הדברים הטובים שיש לנו בחיים. ולא נעשה את זה עכשיו לגמרי, אבל בעצם זה כמעט המדיטציה, זמן המדיטציה שלנו. אז אם אתם רוצים לעשות קצת מדיטציה בעמידה, לא קשה לכם, אם מעדיפים לשבת, ישבו, או ישבו, אפשר לעצום עיניים. אפילו בעמידה אפשר לעצום עיניים. הברכיים טיפונת כפופות, והגדלים מצביעים אחד על השני, נושמים עמוק, כן, ממש אפשר לעשות מדיטציה נהדרת, ונשיפה תמיד טוב. אמרתי לכם גם כן שתמיד טוב, יהיה לכם המון אהבה בלב, כן. ואהבת לרעך כמוך, זה המשפט הכי חשוב בשבילי. כדי לאהוב את הרעים שלנו, חייבים קודם כל לאהוב את עצמנו, לחבק את עצמכם, להרגיש את האהבה את עצמכם. אני אישה טובה, איש טוב, כן, איזה מעלות יש לי, איזה חולות. ואז אתם יכולים לתת את כל ישראל לחבק. גם בהודיה וגם בעזרה, ולא לצפות לקבל חזרה שלכם, ממש לא. אתם לא מצפים לקבל. טובה, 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 טובה. אני לא זזה, אני קצת מתקרבת. אצלנו יש חימום בבית, אבל תראו לכם אפס מעלות, או עכשיו מעלה אחת בחוץ. ממש קרב. תמשיכו לנשום, עיניים סגורות. להתיישב, אם אתם רוצים להתיישב, אתם גם יכולים. אז היום הוא שיעור נורא קצר, תרגול נורא קצר, כי התחלנו מוכן. משהו לא היה בסדר, מצטערת, מתחשש. טוב, לא חייבים תמיד שיהיה לנו תרגול של שעה שלמה. מה אפשר לעשות? כן. טוב, חבר'ה, אז אני יודעת שאתם יכולים לדבר. אז אנחנו נסגור את ה... אבל בעצם יש לנו עוד 9 דקות. אוקיי. Okay. היה שווה כל רגע. תודה, תודה, מתוקה. רק שנייה, אני אסגור שלא יראו אתכם, שמי שמדבר אולי לא רוצים. אני אסגור את הריקורדים. תודה לכל מי שבא, גם להקלטה, גם לתונות.